השנה הבאנו 26 דגמים חדשים, צבעים חדשים, סופר יפים, מיוחדים, נכונים לעונה, לשנה הזאת. בעצם הטגים זה מה שמייחד את טגבג. בלי השם והטגים האלו, טגבג זה היה כל מוצר, כל מותג כמו שאר תיקי הילדים, וזה מה שמייחד אותנו. לעשות באמת תיק שהוא בהתאמה אישית לילד, עם כל הדמויות שהוא אוהב, כל הדברים שמעניינים אותו, כמובן השם שלו, שילדים מאוד גאים בשם שלהם ורוצים להראות ושהם יודעים מה השם שלהם, אבל חוץ מזה יש לילדים כל כך הרבה העדפות, ולפעמים סוג תיק שאתה קונה בשוק הוא עבור מותג אחד. כל הילדים קונים תיק של ספיידרמן לצורך העניין, אבל אין לך גם ספיידרמן וגם מיניונים, או גם ספיידרמן וגם מיקי מאוס, כי אני יכול לאהוב הכל מהכל.